מכירים חבר שפצח בדיאטה והצטרף לקבוצת תמיכה. האמת היא שבקבוצות האלו לא מדברים כל כך הרבה על קלוריות, אלא יותר על הקשיים שמתלווים לדיאטה, כך שברור שלקבוצות האלו יש בעיקר תפקיד נפשי בתהליך הירידה במשקל. על הפסיכולוגיה שמאחורי קבוצות התמיכה אנחנו מדברים עם פסיכולוגית דורית סוזין דוידוב. שוב, בוקר טוב. בוקר אור. קודם כל נתחיל מזה שקבוצות תמיכה זה לא דבר שייחודי רק לדיאטה, נכון? בהחלט לא. מה כוחה של קבוצה? תראי איזה יופי זה מתחבר לנושא הקודם. לגמרי. ממש מתחבר, נכון? זה מתחבר, כי מרגע שאנחנו בעצם פותחים את העיניים ויוצאים לאוויר העולם, אנחנו סביב קבוצה, אנחנו שייכים לקבוצה. יש סביבנו אנשים, לפעמים הם לחוצים, בדרך כלל הם לחוצים ומודאגים. יש סביבנו אנשים שמטפלים בנו, אנחנו שייכים לקבוצה. המינימום הגרעיני זה אמא, אבא, אם יש לנו אחים ואנחנו לא בחורים, אז יש אחים וסבא וסבתא ודודים ודודות. אנחנו לאורך כל החיים שלנו, מרגע שיצאנו למעשה לאוויר העולם, שייכים לקבוצה. ואם אני ככה מטיילת לאורך ההיסטוריה שלנו, אז חלק מהקבוצות שהיינו בהן היו קבוצות מיטיבות, קבוצות טובות, קבוצות שעשו לנו חוויה טובה, וחלקן אולי פחות. הקבוצות שאנחנו מדברים עליהן, קבוצות התמיכה, זה בדיוק המקום שלהם, לייצר תשתית קבוצתית לחוויה טובה שלנו עם עצמנו. כי למה פתחתי ואמרתי שאנחנו בעצם נולדנו לתוך קבוצה? הקבוצה מלמדת אותנו משהו, נכון. בעיקר על עצמנו. מצד שני, דיאטה זה תהליך שהוא מאוד מאוד אישי. הקושי, הרעב, התסכול, זה הכל דברים שבן אדם עובר בעצמו. איפה הקבוצה עוזרת? אוקיי, בדיוק במקום הזה שכשאני יוצאת לאוויר העולם ויוצאת גם מהבית החוצה, אני לא לבד. אני מסתכלת על עצמי דרך המבטים של אנשים. זה בדיוק המקום שהקבוצה יכולה לעזור לי גם בתסכול, גם בקשיים, גם בלחצים, גם בהתמודדות. לבד זה מאוד קשה. מאוד קשה לעשות תהליכים כאלה, כי אנחנו צריכים לשקף לעצמנו דברים שאנחנו לא יודעים ואנחנו לא רואים. הרבה פעמים אנחנו לומדים דברים דרך חוויות של אנשים אחרים שמספרים, ואנחנו פתאום אומרים, וואו, גם אני מכיר את זה, אני לא לבד. יש דברים, אגב, שמספרים לאנשים בקבוצה ולא נספר לבן הזוג או למשפחה? יש הרבה. אני מניחה שיש הרבה מאוד דברים כאלה שנוח לנו להיכנס לתפקיד אחר. נגיד שעכשיו הייתי עושה איזשהו תרגילון קצר, אני לא אעשה אותו, אבל אני שולחת אתכם ככה עם שיעורי בית, באוטו, כשנחזור הביתה, לנסות לחזור לגיל 3, 4, 5, 6, 7, 8, נלך עד גיל 8 שלנו במשפחת המוצא שלנו. ונגיד שהייתי מבקשת ככה מכל הצוות פה, להגיד בשתי מילים מה היה התפקיד שלנו במשפחה הגרעינית. עכשיו, אנשים מספרים תיאורים נורא נחמדים. אחד אומר, התפקיד שלי היה להיות הילדה הטובה והמגשרת, השני היה להיות הילד הסורר והמרדן, אחד אומר, התפקיד שלי להיות זה שעושה בעיות. ומסתבר, בצורה מאוד מקסימה בעיניי, שאנחנו סוחבים את התפקידים האלה איתנו לכל מקום שאנחנו מגיעים, לכל מיני קבוצות שאנחנו בצבא ובמקומות העבודה. יש לנו את התפקיד הזה של להיות הילד הטוב שמסדר, או להיות זה שעושה את הבעיות, וככה אני בעצם מוצא את המקום שלי בתוך הקבוצה. ואז, אני מחברת לשאלה שלך, ואז בקבוצה חדשה, יש לי בעצם אפשרות להגיד, לא רוצה לשחק את המשחק הזה, שוברים את הכלים, אני רוצה תפקיד אחר, אני לא רוצה להיות ילדה טובה, אני רוצה להיות ילדה רעה, ודרך זה אני בעצם מצליח לעשות איזשהו מהלך משמעותי עם החיים שלי. זה מאוד מעניין. מצד שני, יש גם תסכול שעלול להיגרם מהקבוצה. אם למשל כולם הצליחו לרדת 2 קילו השבוע, ואני עליתי את החצי קילו, כי יש גם עליות בדיאטה, זה מאוד מתסכל. מאוד מתסכל, אנחנו כל הזמן עסוקים בלהשוות את עצמנו. אם אני קיבלתי 95 והחברה שלי קיבלה 96, אני חוזרת הביתה מבואסת. שאלה יהיו הצרות שלך. שאלה יהיו הצרות שלי, כן, הילדים מהחננות האלה, אבל גם 100 גרם לפה או לשם, אבל זה בדיוק הכוח של הקבוצה. א', להכיל את התסכול, ולאפשר לי להתמודד איתו, ולאפשר לי לדבר על זה, ולפתוח את זה בתוך הקבוצה. זה לא דבר קל להגיד, אני עכשיו נורא מקנה. נורא קשה להגיד את זה. דבר מאוד קשה. נכון. ואנחנו לומדים לעשות את זה, ואנחנו לומדים לחיות עם זה בשלום, ואפילו להרגיש עם זה טוב. וגם המחויבות הפומבית היא מאוד משמעותית. אם אני עכשיו אומרת, בסוף המפגש הזה, שבשבוע הקרוב אני אעשה 1, 2, 3, בשבוע הבא, בוא נגיד לא ב100%, אבל הסיכויים גדלים שאני אעשה את זה, כי התחייבתי באופן פומבי, ומחקרים באמת מלמדים על ההתחייבות הפומבית וההשפעה שלה על ההתנהגות שלנו. תודה רבה, דורית. בבקשה. מאוד מסקרן. שמחה. תודה, דוקטור מנדל.